האם עזה, יש כיבוש בעזה? האם יש? תשמע, כיבוש יש. בעזה? כן. אוקיי. איך אתה מגדיר כיבוש? כי הם לא רוצים, הם רוצים את זה כך. תשמע, אם אתה רוצה עכשיו עקרוני, ואנחנו רוצים את השלום, והם מתנגדים לשלום, יש להם בעיה. זה שלא שאנחנו רוצים לכבוש את עזה. הם רוצים את המצב הזה, תיאורטי, רוצים שזה יהיה ככה, בשביל שהעולם יראה תרומות פה, תרומות שם. הרי אם רצו להיות שלום, יכלו לעשות לשבת על השולחן ולפסור את הבעיה. הם לא רוצים. אז מה אפשר לעשות? לא להאשים את המדינה, צריך להסתכל על שני הצדדים. למטבע יש שני צדדים, לא אחד. האם עזה עדיין כבוש? נכבש? לא, כבושה. עזה מגיע לה להיות כבושים. להיות מה? צלם אותי, אבל אוקיי. עזה מגיע לה להיות כבושים. עכשיו, במצב הזה. מה זאת אומרת להגיע לה להיות כבושים? ככה, לסגור אותה כמו שצריך, עד שירגעו ושיחזרו להיות מה שהיה פעם. תקשיב, כן. תשמע, אתה מכיר את הפתגם הזה, ערבי טוב זה ערבי מת? אתה באמת רוצה להגיד דבר כזה? אני כן, חושב שכן. 30 שנה רגע, אני רגע. באמונה. וואלה. כמה שנים... איזה עדה אתה? תקשיב לי. רגע, בוא, איזה... זה בצלם אלה נראה לי. אני ממש לא. אל תדבר איתו, עופר. זה דני, כן. הודו בטטה. עופר. מרוקאי? לא. מה? עופר. הודו. הודו? כן. באמת הודו? כן. אתה לא נראה הודי. חצי אתה נראה... הודו, חצי פרסי. אוקיי. טוב, אתה לא הודי, זה בסדר. אוקיי. האם עזה עדיין כבוש? כן, אוקיי. למה? כי בשליטה של הצבא שלנו. את רוצה שיהיה ככה? לא? אוקיי. שמאלנית? Is Gaza still occupied? Gaza is a very problematic area. What do you mean by occupied? What do you mean by occupied? Is Israel in control of Gaza or is Gaza in control of... I don't think we are in control in Gaza. Around Gaza maybe, but in control in Gaza, no way. This is not our control over there. I think Gaza people, most of them, is being ruled by a very small bunch of people, very extreme people. We try to control us and them and make a difference. And we all losing in this game, war, I don't know how to call it, them and us. So Gaza is first kind of a Palestinian statehood for you? Kind of. It's like a model how it's gonna look like if it will be ruled by Hamas or Palestinian rulers. Power and ego is very powerful Force. criterion or something like that over there. It's not good for any of us, not us and not them. האם יש עדיין כיבוש בעזה? אין כיבוש בעזה, כאילו, זה מה שאומרים על השטחים, על יהודה ושומרון, אבל על עזה עצמה, גם שאני לא חושב שזה נכון. אוקיי, אתה לא חושב שזה כיבוש בכלל? לא. למה? אתמול ראיתי סרטון של השר יריב לוין, שהוא אמר משפט שאני מסכים איתו, שעם שישראל לא יכולה להיות כובשת בארצה שלה. ועזה זה שטח שהוא בכלל מחוץ למדינת ישראל. גם של עם ישראל, זה לא היה של עם ישראל, לא? עזה? אבל כבר לא. לא היה אף פעם של, נגיד, בני ישראל, זה לא היה השטח של בני ישראל, זה היה של פלישתים, כאילו פעם. אבל אפשר להגיד שכל הארץ לא הייתה של... אבל פעם היה של... טוב, לא חשוב, זה לא דעה שלי. כן, אבל בכל מקרה אני לא חושב שיש כיבוש מעזה. אוקיי, למה אין כיבוש בעזה? לפחות היום אין כיבוש בעזה. הם אומרים שבגלל שיש לישראל שליטה על האוויר, על הגבולות, על הים, יש... כן, יש סגר בעזה, סגר אווירי וימי, אבל זה במטרה בעצם למנוע התחמשות או כל מיני העברה של ציוד בלי איזושהי בקרה, ציוד לחימה. איזה ציוד יכול להיות? איזה ציוד? אפשר להעביר תחמושת
וכבר ראינו שהעבירו את האונייה קרין A אז בשנות 2000. אבל זה לא היה... יש מעבר של סחורות לעזה. אמנם העזתים מאוד סובלים, ואני בטוח שלהיות סוחר בעזה או בן אדם שמייבא זה משהו נוראי, ואתה צריך לעבור הרבה סבל בשביל זה, אבל יש מעבר של סחורות. אוקיי, אז מה דעתך על הסבל שלהם? אני חושב שהעזתים הם אנשים מסכנים, אבל הם צריכים לקבל את ההחלטות הנכונות ולהחליף את השלטון שלהם בשביל שהמצב שלהם יהיה יותר טוב. כי כל העולם וגם ישראל מנסים לעזור, גם מתוך אינטרס שלא יהיה שם איזשהו מצב כאוטי וגם מתוך חמלה, אבל הם צריכים לקבל את ההחלטות הנכונות בשביל להחליף את ההנהגה שלהם. האם עזה עדיין כבוש? איך אומרים? occupied, כאילו... אם יש כבוש... בוא נגיד, הוא לא כבוש אבל הוא נצור, הוא בהחלט שטח שאין עליו ריבונות מלאה והוא שטח שנשלט בעקיפין על ידי מדינת ישראל, כן, בהחלט. אוקיי, וכולל האוויר, כולל הים. כולל הכל, כולל. חוץ מאשר המערך האזרחי ושאין שם חיילים, באופן עקרוני, המערך עצמו הוא נצור והוא בשליטה של ישראל מלאה, כן. זה טוב שזה ככה, או...? תראה, זה רע מאוד, אבל תשמע, הסכם מפלסטינאים זה משהו שהוא... משהו שלגבש אותו הוא עסק מורכב ומסובך והוא חייב בסופו של דבר לעשות, אבל צריך פה בסופו של דבר להבין את כל המרכיבים. בעיקר, את הנושא שבסופו של דבר יהיה שלום, אני לא רוצה לדבר במושגים, שלום וביטחון, אבל המושג של ביטחון אזורי כרגע מותנה רק בשליטה של הצבא שלנו. אם היה אפשרות לעשות את זה על ידי מהלכים אחרים, על הכיפק, אבל זה לא יכול לקרות, וזה תהליכים שיצטרכו לעבור, יצטרכו לעבור תהליך אזרחים מאוד מאוד עמוקים במרחב הפלסטיני, גם ביו"ש כמובן. ואני חושב שברגע שרמת האזרחות תעלה לרמה גבוהה מבחינת הכל, תהיה העיקר, בסופו של דבר תהיה הפרדה. האם יש עדיין כיבוש בעזה? כיבוש את עזה כאילו? לא. האם יש כיבוש כרגע בעזה? ישראל שולטת על עזה. לא נראה לי. אני חושב שישראל שומרת על עצמה. אוקיי. אני שואל על, כאילו, על הגבולות, על האוויר, על הים. זה שמישהו רוצה להיכנס לסירה ובעזה הוא לא יכול כי הצבא לא מרשה לו. אנחנו שומרים על ישראל, זה בעצם אנחנו... למה? מה זה אומר שומרים על ישראל? למה אסור לו? לא שאנחנו שולטים על עזה, לפי איך שאני חושב. לא שאנחנו שולטים, אלא אנחנו שומרים על ישראל, שלא יעבירו נשק או משהו, לא יודע. אני חושב, אני לא יודע. Is Gaza occupied still? Sorry? Is Gaza occupied? Yeah. Okay, why? Why? Because actually we need to help them and we're trying to. Okay. How are we trying? We're sending lots of money and people to be there during their local craziness. Which people? Sorry, I don't know what you mean. We know, basically it's soldiers, but it's not specifically for, the target is not war, actually. Oh, so you're saying there's IDF soldiers To protect- there to protect people in Gaza, Yes. protect Palestinians in Gaza from Hamas, you mean? Yeah. Okay. Okay. But we still occupy Gaza. I assume that means you don't want to occupy Gaza, right? Right. I know. How can we not occupy Gaza? I haven't asked that. What's the solution? That's beyond my knowledge. Guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.